Emina, Emina. Mm-hmm.
כן, וואלה, עזר לזה, אחי, נפלתי על אלה? לא קורה. החלקתי, באתי לסיבוב. לא יודע, כנראה לי באבן או שסתם החלקתי יותר מדי. אבל נתקע לי משהו בשרשר. זהו. תעצור, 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 תעצור. רואה שנפל מיקד. לא, לא, נתקע לי רק זה. אה, בסדר, הייתי בטוח שזה חבל. סתם, זה עשבים, אחי. אה? תראו, נחמד, אה? וואה, אני שם לב כמה אתה לוחץ ברקס בשבילי, אחי. וואה, אחי, אתה מהיר כזה, אחי, טוב. יש לנו בקצב. אתה ממש מהיר, אחי. טוב. לא, לא, לא. אני לא עושה חלשים. אז בוא נעשה שיהיה ניאק כזה. Yeah.
סיימנו הקבא אחי, נראה לי, לא? מה? הגענו מפה שיצאנו אחי, את זה לא עשינו? טוב, בואו נמשיך מה נגיד אחי, לא יודע מה יש לי היום, אני לוחץ על הברקט כדמי הרבה מקומה מאחורי וזה מעיף לי את הפניות, לא יודע למה אני לוחץ על הברקט כדמי מקומה מאחורי אחי דיביל פתאום, לא יודע, פתאום אחי סך